chamar que era a Samantha, mas é muito famosa. Diz que era a Budan, a Lanefra, a Sardinha, a Zeret, a Sardismol. Estei de Bavotka, a Ana Shishi. תזכרו נכר מצד שמאל, תפתחו נכר מצד ימין, ושפע מצד ימין. תסגרו נכר מצד ימין, תפתחו נכר שמאל, והוצא אוויר דרך צד שמאל. אותו צד שמאל, שפע, לסגור נכר שמאל, תפתחו ימין, ושפע. באותו ימין, שאיפה, לסגור נחר ימין, השאיפה בצד שמאל.